אתם זוכרים, פעם היינו הולכים לקניות בקניון, ושם כמעט על כל חנות יש שלט ענק שכתוב מבצע, הנחה, 75% הנחה, 50% הנחה, ואתה מאוד מתרגש. ואז למטה, באותיות הקטנות כתוב על אחרי קניית הפריט השמיני. אתה אומר, לא בטוח כמה מבצע הזה יעזור היום, אני רק רוצה גופייה. וזה טריק שתמיד משתמשים בו, שאת מה שאתה רוצה למשוך את העין, אתה עושה בכתב מאוד גדול, ואת מה שאתה רוצה שפחות יראו, אתה כותב בכתב הקטן. ככה אתה מושך אנשים לראות את מה שאתה רוצה שהם יראו. הבית אלוקים למבט, ומשה מטרני בספרו, מסביר שהקדוש ברוך הוא עשה כביכול משהו דומה. הרי אם אנחנו מסתכלים על עשרת הדיברות, אנחנו יודעים שהם מחולקים לשתי חטיבות שונות. החטיבה הראשונה היא מצוות של בן אדם למקום. החטיבה השנייה, מצוות של בן אדם לחברו. חמש וחמש. אם אבל מסתכלים על המילים של המצוות, על כמות האותיות נקרא לזה, נראה שברשימה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, יש הרבה הרבה מלל. כאשר בחטיבה השנייה, המשפטים, לא יודעים אפילו לקרוא לזה משפט, הדיברות הן מאוד קצרות. לא תגנוב, לא תנאף, לא תרצח, לא תחמוד. שם זה יותר ארוך, אבל... משפטים מאוד מאוד קצרים. למה זה ככה? אז הבית אלוקים למבט בספרו מסביר שזה לא סתם, זה בכוונה. הרי אנחנו משערים שהלוחות היו באותו גודל. ואם כך יוצא שכדי שכל המשפטים של הרשימה הראשונה מצוות של אדם למקום יתאימו על הלוח, היה צריך לכתוב בכתב קטן יותר, לפחות כתב קטן יותר מהרשימה של מצוות של אדם לחברו. ואז יוצא שליהודים או לאדם המסתכל על הדיברות, מה שהוא רואה מול הפרצוף שלו יותר, זה את המצוות של בן אדם לחברו. זה יותר בולט מהמצוות של בן אדם למקום. וזה בא ללמד אותנו מסר מאוד מאוד חשוב, כך מבארים. שלאדם הרגיל בדרך כלל מרגיש שכדי להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, כדי להיות קרוב להשם, יש מצוות בן אדם למקום. אמונה בהשם, בשמונת שבת וכו'. מצוות של בן אדם לחברו זה חשוב, אבל זה לא באמת חלק מהעולם הדתי שלי. אני לא מרגיש שם מדי קדוש ברוך הוא. אני לא מרגיש קדושה בזה שאני גונב או לא גונב, בזה שאני... כך בגזל קטן שאנחנו כולנו עושים לצערנו, כל מיני דברים קטנים שאנחנו עושים, אנחנו לא חושבים שאם נעשה את זה או לא נעשה את זה, שהקדוש ברוך הוא נמצא שם. וזה בדיוק מה שקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו. במצוות שבין אדם לחברו, זה חשוב באותה רמה, ואם לא יותר, למרות שקשה להגיד זה חשוב יותר במיוחד בדברים האלה, במיוחד הדגשה, שחשוב מאוד להדגיש מצוות שבין אדם לחברו, שיהיה לכולנו שבת שלום.